היי, כאן דניאל קומיקס, והיום אנחנו הולכים לצייר את אחד המאכלים האהובים עליי, צ'יפס. איך אני אוהב צ'יפס. כל מה שתצטרכו זה דף לבן, עיפרון ומחק, טוש שחור, טושים או עפרונות צבעוניים, וגם מיונז וקטשופ. סתם. קדימה, בואו נצייר צ'יפס. אז קדימה, בואו נתחיל לצייר את הצ'יפס שלנו. כמו שאתם רואים, אני אצייר ישירות עם טוש שחור, ככה אתם תראו טוב יותר מה אני מצייר. ההמלצה שלי היא שתציירו את הכל עם עיפרון, שאם תטעו תוכלו לתקן, ורק אחר כך להדגיש את כל הקווים שעשיתם עם עיפרון בעזרת טוש או עט שחור. אז אנחנו נתחיל לצייר את הקופסה שבתוכה יהיו כל הצ'יפסים. אז אני מתחיל לצייר בחלק התחתון יחסית של הדף קו ישר, שממנו אני מצייר שני אלכסונים שעולים כלפי מעלה. שני קווים שנכנסים טיפה פנימה. גולשים עוד פעם טיפה למטה. ואז אני סוגר עם קו ישר. עכשיו אני הולך לאתגר אתכם טיפה ולהפוך את הקופסה הזו גם לתלת מימדית. גם הצ'יפסים יהיו טיפה תלת מימדיים. זה די פשוט וקל. אני הולך לנקודה כאן למעלה ומצייר אלכסון שהולך כלפי מטה. עכשיו אני אלך לנקודה שנמצאת פה למטה ונצייר אלכסון שהולך כלפי מעלה. ואז אני מחבר את שני הקווים האלה עם קו ישר. או יותר נכון קו שמקביל לקו הזה. שהוא טיפה באלכסון, נכון? עכשיו אני אלך לנקודה פה. וגם מכאן אני אעשה אלכסון שהולך טיפה כלפי מטה, ושוב פעם קו שמקביל לקו הזה. וככה אתם רואים, נתנו כאילו שיש לזה עוד דופן. כמובן שלא נשאיר את הקופסה ככה, אנחנו בעולם של קרטון וקומיקס, אנחנו נוסיף לה עיניים. שני עיגולים. והאישונים, שזה החלק השחור שיש לנו בתוך העיניים, יהיו כלפי מעלה, כי אני רוצה שהקופסה תסתכל על הצ'יפסים שתכף אנחנו נצייר בתוכה. אז אני מצמיד ממש עיגול בחלק העליון של העיגול של העין שכבר עשינו. ואם אתם מצליחים להשאיר נקודה לבנה בתוכה, מצוין. גבות מעוגלות, וממש בין העיניים חיוך שאני קורא לו חיוך אבטיח, כי זה דומה לפלח אבטיח. עכשיו אנחנו נצייר את הצ'יפסים, וכמובן שהצורה הבסיסית של הצ'יפסים היא צורה של מלבן, נכון? עכשיו כדי לייצר את הצ'יפסים בצורה מעניינת לא נעשה כל פעם את אותו גודל ואותה צורה של מלבן, נשתדל כל פעם לעשות מלבן בגובה ובעובי שונה. אז אני מתחיל לצייר את הצ'יפס הראשון, שהוא ישר, ומהנקודה הזו אני עושה אלכסון כלפי מטה, ועוד פעם קו שיורד עד למטה. שוב פעם כדי לייצר עוד דופן תלת מימדית. עכשיו נעשה צ'יפס שהוא טיפה יותר גבוה ורזה, אבל תשימו לב שעשיתי אותו באלכסון, כי הצ'יפסים לא נכנסים תמיד ישר, נכון? הם לא כמו חיילים. והפעם את התלת ממדיות אני אעשה מהצד הזה, מהנקודה פה, אלכסון, וקו שמגיע, תשימו לב שכאן הוא מגיע עד החלק הזה. בואו נעשה עוד אחד מפה. תשימו לב שכל פעם הצ'יפסים שנמצאים פה אני עושה את התלת ממדיות מצד שמאל, והצ'יפסים שאני מצייר כאן התלת ממדיות מצד ימין. עכשיו תשימו לב שאת הצ'יפס הזה אני מתחיל כאן, הצידה, אבל הוא מסתתר מאחורי הצ'יפס שכבר כאן ציירתי. וככה אני ממשיך לצייר צ'יפסים שמסתתרים גם מקדימה וגם מאחורה. בצורה כזו. נראה לי שיש לנו מספיק צ'יפסים, נכון? וכמובן שגם הצ'יפסים יקבלו עיניים ופה. אבל כאן אני הולך ללמד אתכם איך לצייר כל מיני הבעות פנים שונות ומשונות. אז בואו נתחיל עם הבעת פנים שמחה.
כאן את העיניים אני עושה כמו חרוזים, גבות ופה אבטיח. נזכיר לכם, פה אבטיח זה פה שדומה לפלח אבטיח, וככה הוא מחייך, או היא, אתם יכולים להפוך אותה להיא. בואו נעשה צ'יפסית ולא צ'יפס. הנה פה למעלה, עיניים, חיוך, וכדי להפוך אותה לצ'יפסית, מה אנחנו צריכים להוסיף? נכון, ריסים וגבות. ונעשה אחד כועס, הוא לא מרוצה שהוא צ'יפס, אז הגבות שלו ילכו עם שפיץ כלפי מטה, ופה לא מרוצה. וכאן נעשה אחד עצוב כי הוא מאחורה, אז הגבות ילכו כמו צורה של גג, וגם הפה לא מרוצה. ונעשה אחד ממש שמח שהעיניים שלו זה כמו שתי גבעות. ואתם יכולים אחד שקורץ. וככה להוסיף. עוד הבעות פנים לצ'יפסים שלנו. כמובן שאחרי שסיימתם לצייר עם העיפרון, אתם לוקחים טוש שחור ומדגישים את כל הקווים שעשיתם בעיפרון, ואת הקווים בעיפרון אפשר למחוק עם מחק. עכשיו נעבור לשלב הצביעה. גם בצבע אנחנו יכולים להדגיש בעצם את התלת ממדיות שיצרנו בעזרת הקווים. אז נתחיל לצבוע את הקופסה שלנו בצבע אדום. ועכשיו ניקח צבע חום. כן, כן, חום. ורק את החלקים שבעצם עשינו אותם תלת ממדיים, אני צובע עם החום. ובעצם החום יגרום לאדום להיות טיפה יותר כהה. ואז אתם יכולים לראות שבגלל שהדפנות האלה כהות יותר, הן נראות יותר בצד. זה בעצם מדגיש את התלת ממדיות. עכשיו בואו נצבע את הצ'יפסים. הצ'יפסים כמובן בצבע צהוב, נכון? אז בואו נצבע אותם בצבע צהוב. אז אחרי שסיימנו לצבוע את הצ'יפסים בצבע צהוב, ניקח כתום, ורק את הדופן של התלת מימד נעבור שוב פעם עם צבע כתום. תראו איזה מגניב, איך ממש צבע מוסיף לתלת מימדיות. עכשיו אני אף פעם לא אוהב להשאיר את הדמויות שאני מצייר ככה סתם באוויר, אז אני אקח צבע תכלת, זה יכול להיות כל צבע אחר, ואני אקיף מתחת לקופסה עם קו שדומה לאליפסה, ואז אני אצבע את זה כמובן. וככה זה נראה שהיא עומדת על משהו. אם אתם רוצים ורוצות, אפשר תמיד להוסיף גם קצת פסי תנועה, להוסיף עניין. נו, עשיתי לכם חשק לאכול צ'יפס? אני בטוח שהציור יצא לכם מעולה וטעים. ואל תשכחו, כל מה שצריך כדי להתחיל לצייר זה ראש על הכתפיים, 10 אצבעות בידיים, ולתת לדמיון שלכם לעוף לשמיים. ביי!